אלוהי מסכה, לא תעשה לך. אלוהי מסכה, לא תעשה לך. עבודה זרה. עבודה זרה. עבודה זרה. מה הבעיה עם בעצם? מה נשמע, נדב דרומן? דרימן. אני אגיד לך למה. אני אומר זה קצת בצחות, אבל... זה הכל הבונים החופשים בכל תומה. כל מה שמגיע קשור לנושא הקורונה זה תומה. המסכה זה לא עוזר, וזה מזיק, זה לא בריא. אבל זה בא מ... הכל בא מתומה. אבל זה לא המסכה הזאת, אמרתי לך פעם שעברה, אתה מתבטא. מסכה אחרת? כן. אז זה האדום, אני דיברתי על הצרות. לא, לא תעשה עגל, כל מסכה, מה שכתוב במקרא, בתורה. זה לא הכוונה לזה? חשבתי שזה הכוונה לזה? כן, זה לא הכוונה לזה, נכון נדעת? אתה רואה, מכל מלמדי הסכמתי. מסכה, הכוונה בתורה, זה כאילו כמו עגל כזה, משהו דומה. זהו, עכשיו קלטתי. מי אמרו לי שמסכה זה זה? לא, זה יש לזה כנראה דו משמעות, איזה משמעות. אני, הרב קוק זה כמו לברכה. לא את המסכה שכתוב בתורה. דברי תורה שעל ידי קורא משורה. נא, הגישו את כל הדיבוי. אני לא יודע מה קורה עם האדיר הזה. אמרתי גם אתמול, דיברתי עם הרב גרוי. אבל לפחות היום רואים אותו. ואשתו שמחה ששפני, אז אחרי זה אשתי שלחת לה את זה. קישורי. הנה, קטח ראשון. יופי. הוא אומר שאת אשתי שמחה, הוא אומר לחבר'ה פשוטי חבר'ה ש... כן, כן, רואים אותו עכשיו בסרטון ואחרי זה... סרטון ותקבלי אחר כך לוואטסאפ, רבקה. את השיעור, את השיעור. כן, אז מה כתבת? אתה אומר, טוב, בסדר, הייתה שאתה... כתבתי לו השיר ערב טוב, רוצה לנושא לשאיר אליו. תכתבי לו גידון, שהוא לא ידע מי זה. תכתבי לו גידון, תכתבי לו גידון, הוא קורא לי גידון, שרק הוא לא ידע. אור ליום רביעי, פרשת פרקות מסעי, תפשין פי א'. אוקיי. טוב, רבקה, בסדר גמור. תגידי לו, תכתבי לו בכבוד, תכתבי לו בכבוד רב, ככה בסיום. אוקיי, זהו. שלחת לי. אנחנו מתחילים את השיעור, כן? צריך להתייחס יפה, כן, הנה כבר. צריכים תמיד לדבר. טוב, ביי, ביי. אוקיי. אז עכשיו נתחיל. עכשיו נתחיל, כן, אמרתי על המסכה, בדיחה, שזה, נזכרת הרב קוק זכרונו לברכה, אז הוא בא עם איזה, יש בציבור האשכנזי, זה עולה חזק של החתם סופר, לא לחדש דברים, אז השתמש במליצה, חדש אסור מן התורה. אז פעם אמרו לרב קוק שהוא לא כל כך פחד מדברים חדשים. אבל למה לא לחדש? אוקיי, זה לא נעשה לשנייה. אז פעם שאלו את הרב, אז אמרו לרב קוק על איזה משהו שהוא חידש, שחדש אסור מן התורה. אז אמר הרב קוק ככה, אני שמעתי בכלל שזה קשור לתבואה. שזה קשור לתבואה. אוקיי. אז אנחנו, אני קצת היום, היום אני אתחיל, אני אגיד לכם למה. יש לי איזה... ידיד בחוץ לארץ, יהודי מגזע היחס, יהודי חשוב מאוד, שהוא היום זה יום הולדת שלו, רגע כמה 61, רגע כמה 120. אז אמרתי לו שאני רוצה לשיר לכבודו איזה שיר, אבל זה קשור לכולנו, למה? זה שיר שאני שר, זה תמיד לפני ראש שנה, זה שיר שאני עשיתי לפני הרבה שנים, על המילים הסתרא אל חוק השם אמר אליי, בני היום ילדתיך. ילדתיך, אבל זה קשור לראש השנה גם כן, יש לי על זה, אז אני לא סתם שר שיר, אני רוצה להגיד את המשמעות של זה אחר כך. זה קשור ליום הולדת, אבל זה קשור לראש השנה. ומה הקשר ראש השנה עכשיו? קודם כל, זמני תשובה, מתמוז מתחיל, זמני תשובה, ממשפשים ובאים, כבר מתחיל ראש השנה. וחוץ מזה, אז זה קשור גם כי לפרשת השבוע, משהו שאני רוצה לדבר על זה. אז אני אשיר את השיר, העולם אומרים בשם צדיקים, כתוב שמה, בני אתה, אני היום ילדתיך. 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 תביא תהילים ותראה שכתוב ילדתיך. ילדתיך. ילידתיך, כן, אבל הספקת לשכוח. נכון, כי לא שצרתי. חס ושלום, חס ושלום. הרבה דברים לא, הרבה דברים שלך. אחד הלך לצבא, והוא לא רוצה להתגייס.
עכשיו שמעתי בציבור החרדי שמדברים נגד הצבא, שמתקלקלים שם בזה. אם אתה רוצה שנסגור, אני יכול לסגור. אני יכול לסגור ואני יכול לא לסגור. בזמן אנחנו לא סגרתי, כי לא ראיתי שהקפידו. יש פה מטייל שיש לו תרופה שהיא צריכה... אבל אני לא יודע. עכשיו, אז לא, אמרו, הם מדברים על זה שבצבא מתקלקלים לפעמים, לפעמים, זה הרבה יותר מלפעמים. אז אמרו איזו בדיחה שפרשת כי תצא. איך זה יהיה? פסט, יפה, תואר, מה? אז הרי כתוב בתורה, לפני, בצבא, רק הלכו, מי האיש והרח, הירא ורח הלבב מעבירות שבידו. ילך וישוב לביתו. כן, מי שהיה לו עבירות, לא הלך לצבא. בצבא רק הלכו הדתיים הקיצונים. אז אם כן, מה קשור, איך הוא פתאום מתחשק ביפה תואר הזאת? יש אור החיים הקדוש, אני לא אכנס לזה. פה, תסתכל שם. פילים? כן, פה באזור הזה שם. בכל מקרה, אז, אבל יש איזו בדיחה בציבור החרדי ששמעתי איזה שבוע שעבר. אז אמרו, איך זה באמת פרשת כי תצא זה? אמרו, נכון, זה צדיקים, אמרו לצבא צדיקים, זה לפני הגיוס. אחרי הגיוס זה כל משהו אחר. לפני הגיוס היו צדיקים. אחרי זה, זה כל משהו אחר. זה לא פשוט. לצערנו הרב, קשה מאוד להגיד, כי אחרי שיש מדינה צריך צבא, ואי אפשר להגיד שזה אין סומכים על הנס. אבל התנאים שם זה ממש לא מתאימים, זה לא קושייה על אנשים חרדים שרוצים להשתנק. כי זה בעת, התנאים שם, זה לא מתאים. זה לא שם. כמה שניסים לך. אני מכיר 300 חבר'ה שהתקלקלו שם, לפחות, שאני מכיר. התנאים זה, נכון, יש מדינה, צריך צבא. אבל צריך גם תנאים, איך שהצבא צריך לראות. וגם הנחל החרדי והכל לא עוד יותר גבוה. לא אכנס לזה למה. אני נגד האלה שבאים חיילים במאה שעה. זה היום, זה כתוב פה. כתוב כבר, בידון, יליד לתיכה. או שנגיד שזה לא חיריק, יכול להיות שזה פתח, ואני לא יודע פשוט. יכול להיות שזה... אבל אם זה חיריק, איך שלימדו אותי, זה יליד לתיכה. לא, אתה צודק, זה יליד איתך. חיריק. חיריק, נכון? אני חושב שנקודה זה חיריק. נכון, יליד איתך, נכון. אבל אתה לפעמים כתוב ילד איתך, לא יודע אם במקרא, אבל זה לפעמים לפי המשפט. עברית ספר מאוד קשה, בפרט הדקדוק העברי. היום אנחנו משתמשים בדקדוק הטבריאני, לא... זהו. אז מה רציתי להגיד? מה היינו באמצע? אני בקיא בזה, כי אני בן פרופסור, אני לא, אני חושב קשר. מה הייתי באמצע? אני כותב טקסטים על השאר, על הצבא. לא, אני לא, אני נגד זה שבאים חיילים במאה שערים וצועקים עליהם, זה לא יפה. בסופו של דבר מישהו צריך לעשות את זה. הוא מוסר את נפשו, ואתה צריך להעריך אותו. תודה להשם שאתה יכול להשתמש מזה, ברוך השם. אבל אתה לא יכול לעשות חילול השם ולהיות כפוי טובה, כי אחד צריך לעשות את זה. אז הוא אומר, לא היה צריך לעשות מדינה. בסדר, לא היה צריך. עשו מדינה, לא ניכנס לדבר הזה, זה יכול להיות במיוחד שלא היה צריך. אבל עשו, אי אפשר להחזיר את זה. עשו את זה, זה פיקוח נפש, אי אפשר להחזיר את זה, ואם יש, צריך צבא, לפי ההלכה. אוקיי, אז מה אני רוצה להגיד? אוקיי, אז אנחנו, יש פה המילים האלה. אספר אל חוק, אומר דוד המלך, השם אמר אליי, בני אתה, אני היום יליד איתך, שאל ממני, אומרים הצדיקים, ביום הולדת, מתי יום הולדת שלך? היה. מתי זה היה? לפי הלווי גם עבר, לפי הלווי גם, לא, אני יודע שלא. לשיל השביעי, ולפי הזה אני יום אחרי רבי מלובביץ'. וואו, דרך תמוז, למה לא התקשרת? אתה נותן לך מזל פה, הייתי מושך לך באוזן. אני יותר רגעון מבין לה. באוזן, יש עניין למשוך באוזן, אתה מכיר את זה? אין, לא. ככה, לא יודע אם יש איזה, ככה מושכים באוזן כל פעם, שנה יותר. עכשיו אתה נהיית כמה. אני כל שנה הולך אחורה. אבל אני לא, רגע, אתה נהיית כמה נהיית? 61. אז אם היית בא, הייתי מושך לך באוזן 62. הופה, 62. ככה עושים, לא יודע. אוקיי, אז אומרים ביום הולדת, הרבי מקלויזנבורג, זכרונו לברכה, אמר פעם, אחרי השואה היו כאלה שנפלו מהדת. אבל היו גם כאלה שהתחזקו.
כי באמת מי שרצה לראות, כל יהודי שניצל מהשואה יכול לספר לך ניסים ונפלאות שלה שם כל רגע. אבל אני לא רוצה להשתמש בפסוק חס ושלום, כי אני לא רוצה לדון לאנשים האלה ניצולי שואה. אבל איך אומרים, צדיקים ירחו בם, צדיקים ירחו בם, מופשים יקשלו בם. אותו דבר, איך אתה רואה את זה? מי שהיצר הרע התגבר עליו, אני לא רוצה לקרוא לו פושע חס ושלום, כי אני לא יודע מתם. אבל מי שהיצר הרע התגבר עליו, אז הוא אומר, אני כבר לא מאמין וכל זה. אבל דווקא מלא אנשים שניסו שאני הכרתי, כל אחד יכול לספר לכם ניסים ונפלאות. אז מה אני רוצה להגיד? אז הוא אומר שמצא מישהו אחרי השואה שהתחזק. הוא אומר, אני התחזקתי, אני דווקא התחזקתי בשואה. הוא אומר, אבל אני לא רואה שאתה התחזקת, אתה בלי כיפה, בלי... אני לא רואה שאתה שומר שבת, אני לא רואה כלום. אז הוא אמר לו, כתומו, אני הייתי חוגג יום, אני הייתי חוגג יום הולדת בלועזי, היום אני חוגג בעברית. לא משנה, כל דבר מה שעושים, כל דבר מה שעושים זה גדול. רבי נחמן קירב שני אפיקורסים גדולים, כידוע. רבי נחמן קירב אותם שהם היו באומן. אומן היה מקום שהיה שם שני אפיקורסים גדולים, יהודים. משכילים, היה להם השכלה גבוהה וזה, והיו ממש אנטי. עד כדי כך קיבלו על עצמם, עכשיו פרשת השבועות, קיבלו על עצמם לא להזכיר שם השם. השם ישמור, כזה אנטי. והיו כל מיני רבנים שרצו להיכנס לאומן, לגור שם, להיות שם, והם היה להם בעירייה שם, היה להם זה, ושמו רגליים לכל הרבנים. רבי נחמן היחיד שעזרו להם, רבי נחמן היה פסיכולוג גם כן, הוא ידע איך לרדת עליהם, הוא ישב איתם ושחק איתם שחמט. רבי נחמן הביא בשחמט גם כן. והם ראו שהוא אדם כאילו קצת, שהוא לא פנאטי כאילו. ועזרו לו. הוא היה פסיכולוג גם כן, והוא דיבר איתם. רבי נחמן היה לו אינטרס לגור כאן. אמר שיש שם הרבה קברות של קדושים שגורגו בתחתת וזה. יש הסיפור שם, כן, יש הסיפור נורא ביום. טבע. אז הוא אמר, יש שם מלא קדושים ואני רוצה להיות שם. ועשה הכל, אז הוא התחבר לאפיקורסים האלה בשביל שיעזרו לו לגור שם. בכל מקרה, אחרי שכבר היה גר שם, היה יושב איתם שעות. ולא יכול לדבר איתם דעת. זה דבר איתם פסיכולוגיה וזה, ושיחק איתם שחמט. עכשיו רבי נתן שאל את רבי נחמן, אני לא רואה שאתה משפיע עליהם משהו, בשביל מה אתה שורף שעות עליהם? אמר לו ככה, רשעים גדולים, שהם זזים איזה תזוזה קטנה, שאתה לא רואה את זה אפילו, בשמיים נהיה מזה רעש מסוים. קצת שינוי בראש שנהיה. נהיה בקע בשמיים. פחות אנטי. זה אני אמרתי, כתוב ביום הראשון שבו אל פרעה. הוא לא רוצה ללכת, כי אני לא רואה שאני משפיע עליו. אבל הקדוש רוצה, כי זה קליפה גדולה, הקצת שאתה אפילו לא רואה את זה, בשמיים זה רעש גדול. אז אוקיי. אז כתוב פה ככה, בני אתה, אני היום ילידתיך. אז ביום הולדת אומרים, אפשר לפעול הכל. תזכור שנה הבאה. אפשר לשאול הכל, כל הבקשה שאתה מבקש ביום הולדת, שנה הבאה בדלת עמוס, מה שאתה מבקש זה. אוקיי, בני את אני... מה שאני מבקש זה מה שיהיה. זה, בעזרת השם, בעזרת השם. אז עכשיו, אבל אני אמרתי את זה גם כן, שזה עולה הפסוק הזה, אני חושב שהפרק הזה, דוד המלך אמר את זה על ראש השנה. למה? ראש השנה זה יום הולדת של הבן אדם. מה זה ראש שנה? אומרים העולם נברא. הכוונה, העולם קטן, הבן אדם. העולם נברא בחפי אלול. ביום השישי זה היה ראש השנה. אז האדם נברא בראש השנה. ולכן מצד אחד זה יום דין, אבל מצד שני זה גם שמחה. כי זה היום הולדת שלנו. בשביל זה חג. אז אמרתי ככה, הספר הלכות. הרי בתורה מי שיודע, לא כתוב מה המהות של ראש השנה. לא כתוב בכלל. כתוב בחודש השביעי, באחד לחודש, זיכרון תרועה, יום תרועה, וזה, כל מלאכה לא תעשו. לא כתוב מה זה, שזה יום הדין. זה רק חז"ל אומרים את זה. הראשון... זה התורה שבכתב. אוקיי, בתורה שביעי. יש דברים שכן כתוב. כן. אבל יש דברים, פסח יודעים, יציאת מצרים, זה כתוב. יש דברים שאתה לא יכול לפענח אותם. אפשר לפענח. יש עניין שזה לא יהיה כתוב. אבל למעשה זה לא כתוב. למה? באמת לערבב את השטן, שהשטן לא ידע מזה. המדרש באמת שואל את זה למה זה לא כתוב,
המדרש אומר, הוא משפט עם בעל ידעו, הוא לא עדכן את, את אומות העולם על משפט עם על היום המשפט, כדי שלא יזכו בדין. אומר המלך, מעדכן את האויב שלו על היום הדין, כדי שיתכונן. את האויב שלו, הוא לא מעדכן אותו, כדי שיפסיד. ולכן, אם זה היה כתוב בתורה שבכתב, גם הם היו יודעים את זה. הקדוש ברוך הוא בכוונה לא כותב בתורה מה המהות של, של השבי באחד לחודש, שהם לא ידעו. מי שמגלה את זה הראשון, זה אסף. מה שאנחנו אומרים את זה יום חמישי למנצח, לא, למנצח על הגיטית לאסף. המנצח על הגיטית לאסף, שם כתוב, תיקו בחודש שופר, אסף בכסל יום חגנו. הכוונה זה יום, זה מכוסה המהות של החג הזה. אבל הוא בא ומסביר מה זה, כי חוק לישראל הוא, זה נראה כאילו חוק בלי טעם, אבל זה באמת משפט, משפט זה מצוות צריך להיות, ומשפט אלוקי יעקב, ואז חז"ל מפרשים את הפסוק, שזה משפט, שזה יום המשפט. וחוק, אומרים חז"ל, זה לישנה במסכת ביצה, לישנה דמזונה, שבעיקר השופטים שופטים על הכל, או שופטים בעיקר על העניין של הפרנסה. אני רוצה להגיד משהו, בקשר לאסף, השם הזה אסף, אני רוצה להגיד לך שהשטחנית ששיתחה אותי עם רבקה, תמר רוזנפלד, רק ליום, היא אמרה משהו שאסור לקרוא לילד, לילוד, לקרוא לו אסף. ואני לא הבנתי למה, כי אסף זה דבר טוב, זה צדיק. וגם אשתי אמרה אותו דבר, שאסף זה משהו שלא נראה טוב. אסף זה אדם גדול, בעל רוח הקודש. נכון? הרבה פרקי תהילים, אני לא יודע למה היא אמרה את זה, לא מובן לי. לא יודע, כי היא לא יודעת. אולי שאלתי, ואני לא זוכר מה הייתה התשובה, זה היה לפני כמה שנים טובות. זה נאסף. נאסף זה מלשון פטירה, כן, שנפטר. לא, כי יש שם ש... יוסף הצדיק היה צריך לקרוא לו אסף, אסף אלוקים החרפתי. וקראו לו יוסף בשביל שהיא רצתה לבקש, יוסף השם מבן אחר. יש שם שהרבנים מאוד נגד, הם מאוד אנטי... נמרוד. נמרוד, נכון, רציתי להגיד נמרוד. נמרוד היה רשע, נמרוד היה רשע. אבל אסף היה, אסף היה צדיק. אז אצל החילונים נמרוד. כן, נמרוד, השם שלו, אוקיי. עכשיו... אבל אסף אני לא מבין, אסף זה דבר גם שם... אתה לא מבין, לא מבין, היא לא צודקת. היא לא צודקת, נכון. לא, אותה אני לא מבין. לא מבין, אני מבין. כמה שנים למדתי, אסף היה באמת צדיק. לא, אתה לא מבין, היא לא מבין. נכון. אוקיי. הבנתי אותך. עכשיו ככה. וגם זה שם יפה, אסף שם מאוד יפה לדעת. מאוד יפה. עכשיו ככה. אז יום הולדת, אז ראש שנה, אסף זה שמגלה, וגם אסף צריך לפרש, חז"ל מפרשים, מה זה הראש שנה. אז בכוונה לא כתוב בתורה, וזה לא רק שהגויים לא ידעו, זה כדי לערבב את השטן שהשטן לא ידע. לבלבל. צריך להיות, מחוסה, שאפילו בתורה זה לא כתוב. עכשיו, אבל אנחנו יודעים שזה יום הדין וצריך לבקש. אז זה הכוונה. הספרה, אומר דוד המלך, הספרה אל חוק. החוק הזה של ראש השנה, כי חוק לישראל הוא. החוק הזה שזה נראה כאילו חוק בלי טעם ואתם לא ידעתם עד היום מה זה הראש השנה, אומר דוד המלך, השם אמר אליי ברוח הקודש, השם גילה לי מה זה, במי אתה אני היום ילידתיך, כי העניין של ראש השנה שזה היום הולדת שלך, ולכן שאל ממני ביום הזה אתה יכול לבקש הכל ואת נגוי נחלתך, איך כתוב בזוהר, שלא יהיה בראש השנה דצבחין ככלבה, או, או, זה הכלב צועק, או, או, כן? אז הרבי שמעון הבין בשיחת חיות והופעות, הוא הבין מה זה, הו הו, הוא מדבר בארמית, תן תן. הכלב הוא כאילו נותן לך אהבה, אבל הוא רק רוצה שאתה תיתן לו. שלא תהיה כמו כלב שאתה נותן הכל, אבל אתה מתכוון לעצמך. אז תבקש בראש השנה, בראש השנה אומר הזוהר, על צר השכינה, המשיח, תבקש על הרוחניות, על הכלל ישראל. זה מה שהוא אומר, שאל ממני מה תבקש בראש השנה, בית נגוי נחלתך. למה תבקש רק על הכסף שלך? תבקש, כל העולם אני אתן לך. בית נגוי נחלתך ואחוזה שלך אהבת הארץ, תורם שבאזל, איבדו את השם בעירה. למה במקום אחר כתוב, איבדו את השם בשמחה. רבי, גילו בירדה. נשקו בא בן יענף. נכון? אבל למה? נכון? אתה עלוב. הוא יודע הכל, הוא בתנאי חודם. לא, ידעתי הכל, מה זה? אז, אבל למה כתוב במקום אחר, איבדו את השם בשמחה, שאנחנו אומרים במזמור לתודה כל יום? אז הזוהר אומר שכאן בארץ... אתה מסכים לדעת הזו לברמי ובלעד, היה קורא לי אלוף בעבודה. ברוך השם. אז כתוב הזוהר, למה במקום אחד כתוב אם תצא השם בשמחה ובמקום אחד בעירה, אומר כאן בארץ, כאן בחוץ לארץ. חוץ לארץ לא שייך שמחה. בארץ יש שמחה. אבל בכל מקרה, לענייננו זה מאוד מובן. בגלל שזה ארץ הקודש. מתי שזה מזמור לתודה ועניינים, זה עניין של שמחה, איבדו את השם בשמחה.
אבל פה לדרכנו שמדובר על ראש השנה, אז בוודאי זה עניין של עירה. רק בגיל ובירדה, גם ראש השנה גם צריך לשמוח, אבל עדיין זה זמן של עירה. אז אני אשיר את השיר הזה, המילים האלה, שזה קשור, כמו שאנחנו אומרים, לראש השנה וליום הולדת. מגינה של אדמור מנדון? לא, לא, זה מגינה שלי, שאני אעשה. אבל לא נלך מפה, לא נזוז מפה, עד שיבוא משיח, וגם עד ש... לא נשמיע כמה מנגינות של האדמור מנדון. בעזרת השם, הוא הכיר, הוא היה מתפלל אצל סבא. של הרב שלי. הרב שלי, הוא היה עולמי, ענק, ענק. היה נכד של רב ליזזל, מכיר שם. שמונה רק באושיץ, רב ליזזל הזה היה לו אח בתל אביב, הוא היה מתפלל אצלם. הוא עולמי, הוא יודע בכל העולם. הרב שלי גם נכד שלו מצד אשתו, מצד אשתו הוא נכד שלו. האדמור רבי תמר רוזנבאום, הוא מכונה אדמור מנבונה, הוא בא מנבונה. זה עיר ברוסיה, נכון? לא מפולין. פולין. זה בגליציה. בגליציה, גליציה, נכון, בגליציה. והוא שמו התפרסם בכל העולם כולו. היה אדם גדול. היה אדם מאוד גדול. יש, הוא נפטר תשע"ד. ענק שבענקים, אני אומר לך. תל אביב. אני לא רוצה לעשות לו לאדמו"רים פה, אתה יודע, מלובביץ' וזה, אבל הוא היה, הוא לא נפל ממנו. יש היום יותר מ-100 אדמו"רים צאצאים שלו. אוקיי. אז אני אשיר את השיר הזה, ואחרי זה אני אגיד משהו קשור לפרשת השבוע, קשור לראש השנה. עשה פעם הרחום השם אמר אליי תשמע בני אתה אני היום יליתיך עשה פרהן חוק השם אמר אליי בני אתה אני היום יליתיך שאל ממני ואת נגויים נחלתך ואחוזתך אף סיירת שאל ממני ואת נגויים נחלתך אי ואחוזתך עם צי ארץ שעל ממני ואת הגויים נחלתך אוי ואחוזתך עם צי ארץ שעל ממני ואת הגויים נחלתך אוי ואחוזתך אפסי ארץ תרועם בשם וברזל כי איכלי יוצר תנפצם תרועם בשם וברזל כי איכלי יוצר תנפצם כי איכלי יוצר תנפצם אי ואת המלאכים השכילו יבשרו שופטי הארץ ואת המלאכים השכילו יבשרו שופטי הארץ אי ואת המלאכים השכילו יבשרו שופטי הארץ ואת המלאכים השכילו יבשרו שופטי הארץ יבדו את השם ביראה אוי וגילו בירדה יבדו את השם ביראה וגילו בירדה וגילו בירדה יבדו את השם ביראה אוי וגילו בירדה יבדו את השם ביראה וגילו בירדה וגילו בירדה אוקיי, שאני אעזור, שנתכונן לראש השנה באמת כמו שצריך אני אגיד משהו פרשת השבוע שקשור לראש השנה קודם כל, כתוב פה פרשת השבוע נדרים ושבועות מה זה נדרים ושבועות? שאדם... יש מסכת נדרים יש מסכת נדרים, מסכת שבועות, זה לא בשנייה אבל יש פה הרבה עומק שמה זה העניין של נדרים ושבועות באופן כללי, לא ניכנס להלכות, גברה וחפצה וכל מיני חומרות שיש בנדרים, חומרות שיש בשבועות,
אבל מה שקשור סתם ככה, מה הרעיון של נדרים ושבועות? הרעיון הוא שהאדם לפעמים או שלא הולך לו טוב. כתוב בחז"ל, וידר יעקב נדר לאמור, אומרים חז"ל, לאמור לדורות, שהאדם בעת צרה ידור נדר. אז היום אומרים בלי נדר, גם אם עושים נדר, אומרים בלי נדר, כי מפחדים שאולי הוא לא יעמוד בזה. בטוח, בטוח. כן, יש בחז"ל, טוב, מי שלא תדע טוב, אני לא אכנס. אבל מה הרעיון של הנדר? הרעיון. הרעיון הוא, מתי אדם לא הולך לטוב? שיקבל על עצמו משהו. הוא יודע, לב יודע מרת נפשו במה הוא חלש. ובאמת חז"ל... מה נקודת התורפה שלו? אז חז"ל באמת ממליצים לא לעשות נדרים ושבועות, הכוונה, בדברים שאתה לא מחויב לעשות. קודם כל תעשה מה שאתה כן צריך לעשות, אחרי זה תחפש חסידות. אז אמור מה את עושה הרבה, אבל כן כתוב נשבעין לקיים את המצוות. כמו שאמר דוד המלך, נשבעתי ואקיימה לשמור משפטי צדקך. דבר שאתה חייב לעשות. אבל אתה משום מה מזלזל בזה, אז שאתה מקבל על עצמו, אפילו נגיד שלא יגיד, אפילו שיגיד בלי נדר, אבל שיעשה משהו קבלה, שיודע שהוא צריך לקיים את זה, אז אדם יודע מה הוא צריך, במה הוא חלש. ואם הוא לא יודע, שילך לרב, יודע צדיק נפש בהמתו. בהמתו, בדיוק. אם יש לו לב, אז לב יודע לבד מרת נפשו. אם לא, שילך לצדיק ויודע צדיק נפש בהמתו. ואז הוא מקבל על עצמו, ואז רואים ישועות. יש מלא סיפורים שאדם קיבל על עצמו, לא לדבר בתפילה, זה קיבל על עצמו, זה קיבל על עצמו, זה, רואים ישועות. וזה לא משנה מה. עצם הדבר שאדם מקבל על עצמו משהו, זה עוזר לו. זה דבר אחד. אז עוד משהו יש לפעמים, הפוך, מתי שמאיר לבן אדם. הוא יושב בליל הסדר, יושב בסוכה, בראש השנה, בזמנים של תשובה. אז לפעמים אדם כן מתחזק, אבל תיישם את זה במשהו. תיקח משהו קטן ליישם, כי אחרת כל ההתלהבות שיש לך עכשיו זה אף אחרי זה, כאשר בא כן ילך. אתה צריך לקחת משהו ספציפי שאתה יודע שאתה יכול לעמוד בזה וליישם את זה ולקבל על עצמו. או לתת צדקה או... לא, לתת צדקה זה עוד משהו. אבל אני מדבר להתנהג באופן כללי, דבר שאתה יודע שאתה חלש, תקבל על עצמו משהו, להשתנות. זה העניין של הנדרים ושבועות. אוקיי, עכשיו אני רוצה להגיד משהו. מה הרעיון באמת מזה שבן אדם לא קיים את מה שהוא אמר? למה זה כל כך חמור? למה זה עבירה כל כך גדולה? בן אדם לא הגיע למקום, שכח, משהו, לא קיים. כי אתה כאילו נשבע להשם, אתה... כי הדיבור זה לא פשוט. דיבור זה בשמיים זה לא, אנחנו חושבים שמדברים, דיברתי, לא? דיבור זה לא פשוט. זה יוצר מציאות, יוצר עולמות. וזה לא כלפי אדם לאדם, זה כלפי אדם לבורא. עכשיו, חמור בלבי, תמיד זה לפעמים בן אדם לחזור. כן, נכון, נכון, הרבה פעמים, לא, נכון, לפעמים. אני רוצה להגיע לנקודה הזו, וזה אני אסיים. כי הבטחה צריכה להיות זה כמו שבועה, נדר. פה פרשת השבוע מדובר על רמת הגולן. לא יודע, אני עליתי לנכון. איפה אתה גדול? אני פה. ברמת הגולן? פרשת השבוע מדבר על רמת הגולן. הרב לוי הזכיר את זה היום. פה, מה היה פה? לאחורה זה משהו מוזר, היה פה איזה אי הבנה. ברגע שאתה מבטיח למישהו ואתה לא מקיים את ההבטחה, אז כאילו הכזבת אותו, מסכן, הוא ציפה ממך לגדולות וזה, והוא התאכזב, אז עשית לו מרה בנפש. אז אני חושב שכדאי להגיד תמיד בלי נדר, ככה אתה לא... אבל גם כלפי שמיא, זה לא קשור, גם אם הוא לא יודע שאמרת את זה, זה כלפי שמיא גם. כן, אתה אמרת... וגם כלפי זה, נכון, כלפי שמיא. לא בן אדם לחלור, אתה מצא לעשות איזה משהו... הפוך, אתה רואה פה... לקנות משהו בחנות, או... למה? אתה הבטחת לי ולא קיימת. הבטחת לי, אבל הבטחת לי, אתה מבין? איזה... בן אדם קיבל מפח נפש. ובצדק, אתה מבין? זה כאילו גורם לו צער, מרירות, כאב כזה, אתה יודע? אתה יכול לראות פה, תסתכל. צריך להיזהר בדברים האלה, כי מבטיחים צריך לקיים. הבטחה זה... תסתכל מה כתוב. קודש. כאילו הוא מילה קודש, אתה מבין? אין דברים בגו, מה אני אגיד לך? תראה, מה כתוב פה? לא, דווקא הדיבור זה לגבוה. מה רש"י אומר? ויוצא מפיכם תעשו לגבוה. שומעים טוב על זה, נכון? כלפי שמיים. מה היה? משה רבנו אומר להם, הם באו ואמרו, בני גד ובני ראובן, אנחנו רוצים, יש לנו מלא בהמות, ופה מצאנו פה ארץ סיחון ואור. נשאר לו הרבה נשים. מלא. הרבה צאן ובקר. כן, מצאנו פה מלא מקנה, אז זה ממש מתאים. יש לנו מלא בהמות, ופה יש במקרה... הרבה מקנה,
אז זה ממש מתאים לנו, אנחנו לא רוצים לעבור את הירדן, לא רוצים להיכנס לארץ. עכשיו... מה רע לנו פה כאילו? אוקיי, משה רבנו ממש כועס עליהם. ברור, גם אני הייתי כועס עליהם. אתם מבטרים על ארץ ישראל בשביל הבהמות שלכם, בשביל הכסף שלכם. אז משה רבנו, אבל מה משה רבנו אומר להם על זה? אומר להם כך, אומר להם, ויקשו אליו, כן, ויאמרו, מה כתוב? ומקנריו היה לבני ראובן ולבני גד עצום מאוד. ויראו את זה, הנה מקום מקום מקנה, אז אמרו, אוקיי. ויאמרו, אם מצאנו חן בעיניך, יותן את הארץ הזאת לעבדיך לחוז, אל תברינו את הירדן, אנחנו מתרים על ארץ ישראל. הקדימו את הבקשה לבהמות. זה עוד דבר, זה עוד דבר, זה גם כמו שרבנו תיקן אותם, שקודם כל זה, אבל על עצם הדבר גם כמו שרבנו כעס, מטרים על ארץ ישראל בשביל הכסף, על הרעיון, בשביל הכסף, אבל משה רבנו לא מדבר איתם על העניין של ארץ ישראל, היום המושה נגד לבני ראובן, אחיכם, זה לא פייר, אחיכם יבואו למלחמה ואתם תשבו פה, ולמה מתנים כל הזה, מספר להם כל הסיפור, מוכיח להם זה, והנה קמתם תחת אבותיכם תרבות אנשים חטאים, נספות, ויקשו אליו ואמרו, לא, אתה רוצה להגיד ארץ ישראל? תגיד, אבל אתה מדבר על זה שאנחנו לא בני אדם? אנחנו כן בני אדם, אנחנו כן, אנחנו לא משתמטים, אנחנו גם נצא לצבא הפוך, אנחנו נלך הראשונים, זה לא קשור, אנחנו רוצים לגור פה, זה לא שאנחנו רוצים להשתמט מהמלחמה. הפוך, גדרות צאן נבנה למקננו פה בערים וערים את הפנו, כי הילדים והבהמות הם לא צריכים ללכת לצבא. אבל אנחנו נחלץ חושים, אנחנו הגיבורים, אנחנו נלכים קדימה, אנחנו נלך קדימה לפני בני ישראל, זה לא נשוב אל בתינו עד יתנחל בני ישראל איש נחלתו. רק אחרי זה נחזור. אוקיי, אומר למשה רבנו, אם כן זה בסדר. אז היה פה אי הבנה, לא הבנתי. חשבתי שאתם רוצים להשתמט מהצבא. אתם רוצים להשתמט. אם אתם רוצים לעזור, הפוך, ורק אתם רוצים לגור פה, בסדר, אוקיי. אם תעשו את הדבר הזה, אם תחלצו לפני השם למלחמה, המלחמה זה לפני השם, כן, זה לא בעיה. ועבר לכם כל חלוץ, ונכבשה הארץ, ורק ואחר תשבו, זכי תשבו, אז והייתם נקיים מהשם מישראל, אין שום בעיה. אבל אם לא תעשו כן, אם לא תעמדו על המילה שלכם, דע לכם, הנה חטאתם לשם, עודו חטאתם מה שתמצא אתכם. השם יעניש אתכם, אוקיי? בני לכם, בנו לכם ערים לטפכם וגדרות לצונעכם ויוצא מפיכם תעשו. מה זה יוצא מפיכם תעשו? מדגיש רש"י לגבוה שאומר, משה רבנו אומר, אני מצידי לא הייתי מבקש מכם אלא ונכבשה, אומר רש"י, ואחר תשוב אחרי שהצלחתם לכבוש את הארץ אפילו שעדיין לא חילקו את זה אתם כבר יכולים לעשות כי זה כבר לא קשור למלחמה אבל אתם אמרתם... זה לפי השבטים? כן, לפי השבטים, גורלות, הכל. אבל אתם אמרתם, לא נשוב אל בתינו עד יתנחל בני ישראל, עד אחרי שיחלקו את זה. אז נכון מצידי אין לי בעיה אחרי הכיבוש, אבל מכיוון שאמרתם, בפה שלכם אמרתם, לא נשוב עד יתנחל, אז לא עם הבני אדם, מצד בן אדם לחברו אין לי בעיה. כיבוש זה בסדר. אבל לגבוה, כלפי שמיה, יש בעיה עם המילה שלכם. מוצא שפתיך תשבור ועשית, זה פרשת השבוע. הבאת בלי את הפסוק. פרשת השבוע, פרשת מתות. מוצא שפתיך כתוב מקום אחר. אבל זה העניין של פרשת מתות. אז אומר רש"י, ויוצא מפיכם תעשו לגבוה, זה לא בשביל האנשים. יש פה ויהייתם נקיים מהשם ומישראל. כלפי ארה, כלפי ישראל, מספיק הכיבוש. אבל כלפי השם, אז יש בעיה עם המילה שהוצאתם. נכון, אם הייתם שואלים אותי, הייתי אומר מספיק כיבוש. אבל אתם לא שאלתם, לכן כתוב במור מעט נושא הרבה. אתם ישר קפצתם ואמרתם, לא נשוב עד יתחל, עכשיו יש לכם בעיה לא עם האנשים, עם הקדוש ברוך הוא. אמרתם עד יתחל, אתם צריכים לחכות לא רק 7 שנים, רק 14 שנה. כיבוש וחילוק. אז אומר באמת, הרי הוסיפו להתעכב 7 שחילקו, וכן עשו, הם באמת נשארו שם 14 שנה. אוקיי. שאלה רצינית. משה רבנו, לכאורה, היה פה אי הבנה. היה פה אי הבנה. משה רבנו חשב שהם רוצים להשתמט מהצבא. רוצים להשתמט. ולכן איזה דיבורים אמר להם. קמתם תחת אבותיכם. איזה מי שמתבונן פה.
אז אחרי שמשה רבינו הבין שלאחורה הוא טעה, הוא לא הבין אותם. לא זה הכוונה. אז משה רבינו היה צריך להגיד סליחה. זה שאלה טובה או לא, רבי נתן? היום לא שאלת היום. איפה הסליחה? איפה הסליחה? איפה הסליחה? זו שאלה, אני לא ראיתי מדברים על זה, אבל זו שאלה שאני שואל את כל השם, איפה הסליחה? הוא להתנצל לפני. הרי הוא לא הבין אותם, היה פה אי הבנה. איך הרב רבונם אומר, רוב המחלקות זה בא מאי הבנות. איפה הסליחה? משה רבינו מובחר בריאה, הוא שלם בין אדם למקום, בין אדם לחברו. הכי חזק באהבת השם, אהבת ישראל, אהבת הבריאות, איפה סליחה? הרי לא הבנתי, זה היה טעות פה. אז אני אומר ככה. משה רבנו, באמת משה רבנו כעס עליהם משהו שהוא לא מוכן לסלוח אפילו. לא זה העניין. הוא אמר להם על ההשתמטות מהצבא. כי זה דבר אנושי שכל אחד יכול להבין את זה. אבל באמת יש פה עומק שמשה רבנו עדיין לא מבין את זה. ולכן הוא לא התנצל, כי באמת הוא מבין שהם לא צודקים. לוותר על ארץ ישראל, זה לא יכול להגיד להם, כי הם אומרים, בסדר, זה הפרנסה שלנו, זה הפרנסה. יש גם בהלכה שמותר לבן אדם לעזוב את ארץ ישראל בשביל פרנסה. הוא לא יכול להגיד להם, זה צריך, זה הדרגה של הבן אדם, שהוא צריך להבין, אפה לאמריקה. הבן אדם צריך להבין, לוותר על הכל בשביל ארץ ישראל. אבל זה הוא לא יכול להגיד להם. אבל באמת הוא כועס עליהם, למה הם מבטרים על ארץ ישראל? כי נכון, עבר לירדן זה גם ארץ ישראל, אבל זה לא בדיוק ארץ ישראל בהלכות, ביקורים, זה לא ממש, מה? נכון. זה לא ממש. אי אפשר להגיד, אי אפשר למשל להפריש תרומות ומסורת לערבב מרמת הגולן ומירושלים. זה לא בדיוק. זה לא פשוט שזה ממש ארץ ישראל. יש בזה כל מיני דיונים, למעשה צריך לעשות הכל, ביקורים אי אפשר להביא, זה בכלל לא פשוט. אז יש רוצים להגיד, הרב לוי גם דיבר על זה היום, בירוחם יש לו פה מערכות שלמות על זה, שבאמת הרב לוי הזכיר את זה היום מרבי אבון, ורבי אבון הוא היה גר פה, באזור. היה גר ברמת הגולן, לכן יש פה בתכניסת. זה השמו. למה יש בתכניסת רבי אבון? הקבר שלו גם כן באזור. אז הוא הזכיר את זה הרב לוי. עכשיו אני פעם ראשונה יודע. כן, שרבי אבון מזכיר, רבי אבון מזכיר, אומר בירושלמי, ככה הרב לוי היום הזכיר את זה, שרבי אבון אומר בירושלמי, שמרמת הגולן, מחצי שבט המנשי, כן אפשר להביא ביקורים, כן אפשר להגיד הארץ אשר נתת לי השם. כי למה? על בני גד ובני ראובן אי אפשר להגיד, כי הם, זה לא הארץ אשר נתת השם, הם ביקשו את זה לבד. זה לא, זה, זה. אבל זה מכיוון, זה חצי שבט המנשי. חצי שבט המנשי, השם נתן, הם לא ביקשו את זה. ומסביר את זה ירוחם, כי באמת לא מגיע להם את העונש. למה? כי הם לא ביקשו את זה. חצי שבט המנשי לא ביקשו את זה. ולכן זה כן, כן בחינה של ישראל, ופה כן אפשר להביא ביקורים, ויש מצב שזה כן יקרה, ארץ עבדך לעבוד דבש. זה כן, גם אם נגיד עבר לירדן זה לא בדיוק, אבל יש מצב להגיד שרמת הגולן, שזה חצי שבט המנשי, זה כן כמו ארץ ישראל ממש. כאילו יש שייכת. ובאמת רואים שבני גד ובני ראובן, כתוב בפסוק, חז"ל אומרים איזה נחלה מבועלת. זה משמע כן, שגם אם לא היו מבקשים, זה היה התיקון שלהם, הם היו צריכים להיות שם. הבעיה שלא היה להם סבלנות, אתה לא צריך לבקש את זה. יהודי צריך להפוך את העולם שיהיה בארץ. אם נגזר עליו גלות, הוא לא יהיה, אבל זה לא צריך לבוא מצדך. הבעיה נחלה מבועלת, למה זה הגיע ממך? אתה רואה חצי שבט המנשי לא ביקש את זה, ואני אמרתי לו תישאר פה גם כן. אבל למה אתם ביקשתם את זה? אז עכשיו כתוב באמת שבני גד ובני ראובן קיבלו את העונש שהם הלכו לגלות לפני כולם. בגלל זה. בכל מקרה, אז חצי שבט המנשי זה לא בדיוק. כי הם לא ביקשו את זה, אז לכן, אז זה... מה לא, סליחה. זה לא בדיוק, וגם לא בערך. אני אגיע. אז חצי שבט המנשי באמת לא ביקשו את זה, אז יכול להיות, יש מצב שרמת הגולן זה כן ארץ ישראל ממש. כי בדרך כלל, עבר הירדן, הרב לוי הזכיר שזמון, אני חושב שזה לא נקרא ארץ, אז זה עבד חלב ודבש, וכל מיני דברים, לא? איזה רב הזכיר? הרב לוי. עכשיו כך, תשמע. למה באמת אנחנו, משה רבנו לא סולח לנו? מה זאת אומרת, אתה סולח להם? הוא חייב להסכים, כי ברגע שהם לא משתמטים מהצבא, וזה לא חסר באנושיות, הוא חייב להסכים איתם, אבל הוא לא מבקש אותך, כי מבחינת, משה רבנו, האוהב, הציוני הכי חזק, ארץ ישראל, כמה הופך, מתעקש, מתווכח עם השם, ארץ ישראל, הוא לא מוכן להסכים עם זה. עכשיו, למה באמת בני גד ובני ראובן? זה באמת מה שאתם חושבים שזה בשביל הכסף? אתם צריכים להבין, הכסף פעם זה היה בהמות. היום זה נדל"ן, לכל מיני דברים, מניות, כל מיני. הכסף פעם, איך כתוב, אשטרות, למה נקרא? שמשאירות את בעליהן. הכסף החזק פעם זה היה בהמות.
אז בני גד ובני ראובן שהיה להם הרבה בהמות ומקנריו היה, הם היו השרים הגדולים והם ראו המקום המתאים משלהם שם. עכשיו, אז, אבל זה לא פשוט. זה באמת מה שאנחנו חושבים בשביל כסף, אז גם כן... יש לזה את המילה השטרות, ביתן לך השם, מיתן השמיים ושמני הארץ, נכון, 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 אז באמת, אז באמת, בפשטות זה גם כן לא פשוט, הכל זה אמונה, הם אומרים, יש לנו הרבה מקנה, ופה יש הרבה מקום מקנה, אז כנראה באמונה הם חיים, סך הכל הם חיים את השם, רואים בזה מסר שהם צריכים להיות פה, אבל זה יותר עמוק מזה, זה רש"י וזאת הברכה, וזאת הברכה זה, כבר הזכרנו שרוב האנשים, גם אנשים שמקפידים לגמור פרשה כל שבוע, וזאת הברכה, מספסים כזה סוכו, שמחה בית השואבה והכל, לא מספיקים. רש"י בבזות הברכה שזה חזל, רוב רש"י זה חזל. רש"י מביא שם חזל שרוב האנשים, תלמידי חכמים גדולים לא יודעים את זה. רש"י מביא שם, רואים שזה בכלל דור דעה, זה בכלל לא פשוט. זה לא ויתרו על ארץ ישראל סתם, זה בכלל לא פשוט מה שאנחנו חושבים. רש"י מביא שם, אני אקרא לכם את זה, גדול פרשני המקרא. אותיות מחכימות, נכון, אותיות מחכימות. אני אקרא לכם את זה מרש"י, רש"י, רש"י פה. אנחנו ביסודי למדנו רק את רש"י, שום דבר אחר. יפה, כשלומדים רש"י זה טוב, אלה הבתי ספר חילונים שלומדים רק תנ"ך בלי רש"י, זה הפיקור סימן. איזה חילונים? כל הכפירה יוצאים. הם לומדים קסוטו, הם לומדים גורדה, אני יודע מה. תשמעו, מה רש"י אומר? רש"י. מה ראשי תיבות רש"י? רבי שלמה יצחקי. מה, עוד ראשי תיבות? רגע. רבן של ישראל. נכון, גם דוקטור רוזנשטיין בערב ששם, כותב. כן, כן, נכון, רבן של... הזכרת לי, אני... הזכרת לי. רבן של ישראל, יפה. משהו. לא, כי אני כותב הרבה ראשי תיבות. הוא יודע, הגר"א, כן. בלי עין הרע. לא, הוא הזכיר לי. מה אומרים על רבי גדעון? והם פרות יוסף. נכון? עכשיו תשמעו. והיה ראשית לו, ולגד אמר. הרבה דברים שכחתי, תשמע, אני ידעתי יותר. מישהו הלך פעם לצבא. אני שומע רבנים דברים, בהצעות וזה, אני מתחיל להיזכר. מישהו רצה להשתמט מהצבא. רצה להשתמט מהצבא. אז הוא משחק אותה שיש לו מחלת השכחה. אז הפסיכיאטר, הפסיכולוג שואל אותו, מה זה יש לך מחלת השכחה? תביא דוגמה. הוא אומר, אז מה רציתי להגיד? שכחתי. לא, יכול להיות שזה גם נובע מהעייפות, לא איזה משהו במוח. הוא לגד אמר. משה רבנו מתייחס לגד. מה, הוא אומר, ברוך מרחיב גד. והיה ראשית לו. מסביר רש"י, ראה ליטול לו חלק בארץ סיחון ואוג שהיא ראשית כיבוש הארץ. התחלת הכיבוש זה סיחון ואוג. יש שכחה מתוך דימנטיה, אתה יודע מה זה דימנטיה, או אלצהיימר, שלא נדע, לא אני... אז שם ישמעו, אז מה גד רוצה? סיחון ואוג. למה הוא רוצה סיחון ואוג? אנחנו יודעים בגלל הכסף. בגלל הכסף. דרך אגב, אני רוצה להגיד לכם איזה משהו קטן, שאני לא אשכח להגיד את זה. הרב שלי אדמור מקרץ, שאני זוכר לברכה, היה אומר ככה. לפעמים אדם הולך לגור באיזשהו מקום, כי שם... זה היה ברוסיה, ברוסיה. קרץ שזה ברומניה. אז הוא אומר, זה ליד סיגט. אז הוא הולך לגור באיזשהו מקום, מכיוון ששם יהיה לו פרנסה. אחרי זה שואלים אותו, מה יהיה עם החינוך של הילדים שלך? יש שם תלמוד תורה, יש שם זה. הוא אומר, אוקיי, אז אני צריך לדאוג על זה גם כן. אז אמר הרב, צריך להיות הגור. קודם כל אתה צריך לדאוג ללכת לגור במקום שיש חינוך מתאים לילדים. אחרי זה השם ימציא לך פרנסה שם גם כן. אז הרב שלי הסביר את זה פה בפסוק. מה הם אמרו, מה שאתה הזכרת רבי נדב? הם אמרו, גדרות צאן נבנה למקננו וערים לטפנו. אז משה רבנו תיקן אותם, לא, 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 דבר ראשון זה ילדים ואחרי זה כסף. אז מה כתוב אחרי זה? נו. כן, מבני חסים היו על ממונם יותר מבניהם ובנותיהם. באמת כתוב, הצדיק, יש אדם, יש לך אדם שממונו חביב עליו יותר מגופו, וזה הצדיקים. זה הצדיקים. שהקדימו מקניהם לטפם, קודם כסף. אמר למשה, לא כן, עשו, נכון, זה גם צריך, כסף זה גם צריך, אבל זה טפל, קודם העיקר. עשו העיקר עיקר, וטפל טפל, בנו לכם תחילה, אומר משה רבנו, הרים לטפכם, ואחר כך גדרות לצונכם. אז אמר הרב שלי ככה, יש אנשים שקודם כל חושבים על הכסף מקום פרנסה, אחרי זה חושבים איך נתמודד עם הילדים פה. בגלל זה הם חולים. אז אמר הרב שלי, הפוך צריך, אמר למשה רבנו, קודם כל, הרים לטפכם, לך תגור איפה שיש חינוך מתאים לילדים. אחרי זה תחשוב איך אפשר להתפרנס שם. אתה רוצה ממון. כן.
אבל הכסף זה דבר אמצעי. כן, זה לא אמצעי, זה לא מטרה, זה רק אמצעי. זה לא מטרה, בדיוק. אז אומר, אתה הזכרת הדבר היפה, אז אומר רב חיים, האח של המהר"ל מפראג, אומר למה שפעם זה באמת היה רק אמצעי. היום זה נהיה מטרה. אדם יש מספיק כסף, הוא רוצה עוד כסף בבנק, למה? זה נהיה מטרה, זה כבר לא אמצעי. אומר, ממתי זה נהיה? אומר רב חיים, עיניים גדולות, נו. אומר רב חיים, האח של המהר"ל מפראג, מאז שביטלו את היצרה של עבודה זרה, אז וצריך הרי זה לעומת זה תמיד. אז המלבים אומר שאז נהיה נצרות, שזה גם כן עבודה זרה. אבל האח של המהר"ל מפראג אומר, אז נהיה עבודה זרה של כסף. פעם זה רק היה באמת אמצעי, היום זה נהיה מטרה. הוא אומר, פעם לא קראו לזה כסף. כסף זה לא כסף. מאז, כסף אומר זה מלשון כיסופין, כי אנשים התחילו להיות כל הכיסופים בכסף, זה התחילו לקרוא לזה כסף. בפשטות למה קוראים לזה כסף? פעם היה ככה, זהב, לא כל אחד היה לו זהב. נחושת זה היה הכי פשוט, כסף זה היה בינוני. בשביל זה קראו לזה כסף. אוקיי, אז בכל מקרה אני רוצה להגיע לזה ואני רוצה לסיים, אחרי זה נדבר. אז כתוב פה כך. אנשים היום ימכרו את עצמם בשביל כסף. נכון. אחר כך הם חולים, ואחר כך הם... אוקיי, אז אני רק רוצה לסיים. לא יכולים לדעת הבריאות, אמא שלי הייתה אומרת, את הבריאות בכסף. אני רוצה לסיים פה, אוקיי. מה רש"י אומר? רש"י אומר ככה. והיה כי שם למה הוא רצה לגור בסיחון... וואו, תיזהר. למה רצה לגור בסיחון ואוג? למה רוצה לגור בסיחון ואוג? תגיד, יש לך רגע עת אולי? עת? לא. הרב, יש לך עת? בוא. למה רוצה לגור בסיחון ואוג? רש"י וחז"ל אומרים משהו אחר. צריך ליישר הדורים, איך זה מסתדר עם מה שכתוב בתורה. אבל ככה אומרים רש"י וחז"ל, כי שם חלקת מחוקק ספון. אומר רש"י מה זה? כי ידע אשר שם בנחלתו חלקת שדה קבורת מחוקק בום משה ספון, אותו חלקה ספונה תמונה מכל בריה, שנאמר ולא ידע איש את קבורתו. חלקת מחוקק ספון זה הקבר של משה רבנו, שזה ספון שאף אחד לא יודע איפה זה. נכון. מכיוון שזה שמה, הם ויתרו על ארץ ישראל בשביל להיות באומן. מבחינת ארץ ישראל. כי שם, כמו שאומר רבי נחמן, איפה הצדיק, הקבר של הצדיק זה מבחינת ארץ ישראל. הם כל כך אהבו את משה רבנו, ויתרו על המעלה הכי גדולה של ארץ ישראל בשביל להיות באומן. להיות ליד הצדיק שזה מבחינת ארץ ישראל. על זה משה רבנו כעס. אתם מטרים על ארץ ישראל בשביל להיות באומן? בשביל להיות ליד הציון שלי? ככה אני מסביר את זה תמיד כל השנים. ולכן משה רבנו לא מוכן לקבל את זה. אז הוא חייב לסלוח להם, אבל הוא לא יגיד להם סליחה. כי הוא לא יכול לסלוח, אתם, בשביל להיות לידי, ליד הציון שלי באומן, שזה רק מבחינת ארץ ישראל, אתם מטרים על ארץ ישראל כפשוטו, הוא לא מבטר. זה מה שאני אומר את זה כל השנים, שמדובר, אני לא מזלזל חס ושלום, אבל עם כל הבחינות, אומן והכל, זה בחינת ארץ ישראל, אבל אין כמו ארץ ישראל כפשוטו. גם היהודים, המרגלים והכל, אמרו שהרי הקדוש באמת אומר שבמדבר היה בחינת ארץ ישראל, אבל אין כמו ארץ ישראל כפשוטו. וזה מה שאנחנו צריכים לדעת, אבל אני דן לכף זכות את הראש השנה באומן, זה לא בדיוק, כי זה רק פעם בשנה, אז זה לא כזה בעיה. אבל הם ויתרו על ארץ ישראל כל השנה, בשביל להיות ליד הציון של משה רבנו, אז זה מה שרבנו לא היה מוכן לסלוח את זה. אז השם יעזור, שמה אנחנו מוציאים מזה? שאין כי עם כל הבחינות, בחינת ארץ ישראל פה, בחינת ארץ ישראל שם, הכל טוב ויפה, אבל אין כמו ארץ ישראל כפשוטו. אין כמו ארץ ישראל. משה רבנו אמור לסלוח להם בו שהוא כבודו בו חיים. מה כאילו הקשר בין זה, כאילו... רש"י וחז"ל אומרים שהם רצו להיות בארץ סיחון ואור, לא כמו הפשט שכתוב בתורה, צריך באמת לפרש איך זה מסתדר. אבל רש"י אומר פה, כי הם רצו פשוט להיות ליד הקבר של משה רבנו. ויתרו על ארץ ישראל בשביל להיות ליד הקבר של משה רבנו. אז אני מסביר, כי זה מבחינת ארץ ישראל. לא, אבל כאילו למה לא סלח להם? הוא סלח להם בעודו בחיים, כי הוא לא יכול לסלוח. לא, הוא לא אומר להם סליחה הכוונה. כי הוא באמת לא מבין את זה. מה זאת אומרת? הם ויתרים על ארץ ישראל בשביל להיות ליד הציון שלי? אז בסדר, אתם... מה? להיות בציון שלו לפני שהוא קבור. הם ידעו שהוא יהיה קבור שם. הם רצו לגור שם, כי הם ידעו, כי שם הם ידעו ברוח הקודש ששם, הרי הם ידעו שמשה רבנו לא הולך לבוא את הארץ, זה היה ידוע. היה ידוע, משה רבנו הולך, עוד מעט משה רבנו, זה כל אחד היה יודע מזה. ידעו שיש גזירה על משה רבנו והוא הולך להיות קבור פה, זה ידעו מזה. אז הם אומרים, אנחנו באתם ליד ישראל בשביל להיות ליד הצדיק, מבחינת ארץ ישראל. משה רבנו אומר, שיהיה ליד הציון שלי, אתם באתם ליד ישראל?
אבל מה אני אוסיף משהו קטן? אז איך זה באמת ליישר עבורים? איך זה מסתדר עם מה שכתוב בתורה אצלנו, פרשת השבוע? פרשת השבוע הרי כתוב, הם רצו בגלל הכסף, בגלל המקנה. איך פתאום כתוב שבגלל הציון של משה רבנו? אז פה צריך להסביר את זה ככה. אתה נקם מסיים, שתי דקות. העניין הוא ככה. ראו בו חשיבות יותר מארץ ישראל אולי. אז זה, משה רבנו לא מוכן לסלוח. נכון, הוא היה ענף מכל האדם. משה רבנו, לא בגלל זה, כי ארץ ישראל זה הכי חשוב. עכשיו כאן, לא ארץ ישראל הכי חשוב. שזה הם נכונים. לא, זה לא נכונים, ארץ ישראל הכי חשוב. לא, בשום אופן, ארץ ישראל הכי חשוב. עכשיו, וזה מה אני, גם אני מדבר על זה בראש שנה, ששם זה בחינת ארץ ישראל, אבל פה זה ארץ ישראל. ואני אומר להם גם כן, שהרי כתוב בליקוטי מוהר"ן שצריך להיות ראש שנה עם צדיקי הדור. אמר רבי נתן שרבי נחמן הוא בחינת צדיק הדור. מי זה נתן? אמר הוא בחינת צדיק הדור, אבל יש אנשים שרוצים להיות אצל צדיקי הדור כפשוטו. אז במערכת צריך הכל, צריך כאלה שהולכים עם הבחינות, ויש כאלה שהולכים עם הפשט, צריך כאלה וצריך כאלה, אין כמו הפשט. שהוא לא התכוון שהם יבואו ממרחקים, התכוון לאלה שהיו ברוסיה. נכון, בוודאי שזה כך, ברור שזה. ויש גם עניין להיות בבית. להיות בבית בראש השנה, יש עניין אביר חיים אמר להיות בבית בראש השנה. אז פשוט שאנחנו בארץ ישראל, בראש השנה אנחנו בארץ ישראל, ואנחנו לא בחינת ארץ ישראל, בארץ ישראל, בצדיקי הדור והכל, ונמצאים גם בבית, גם בארץ ישראל, וגם צדיקי הדור שיש מלא צדיקים בארץ ישראל. אוקיי, במערכת צריך הכל. כי גם רואים בתורה, רואים, אוקיי, זה אני לא אכנס לזה, אוקיי. אני אסיים בדבר הזה, ליישר הדורים. אבא שלי, אתה אומר שגם אסור לישון בראש השנה, שלא נהוג לישון בראש השנה, אני יודע מה... לא, לישון ביום, זה משהו. אוקיי, אבל עכשיו, מה באמת פה כתוב שרצו להיות בגלל הציון, ופה אנחנו יודעים שבגלל הכסף, בגלל המקנה. דברתי כך, הרי המקנה, אנחנו יודעים שזה לא פשוט. הבהמות של אבותינו הקדושים, שכל הצדיקים היו מגולגלים בזה נשמות ישראל, זה לא היה סתם בהמות. למה באמת הצדיק חס על ממונו יותר מגופו? כי שם יש הנשמות שהוא צריך לתקן. לכן אבותינו הקדושים, אבותינו הקדושים היו רועים, אברהם, יצחק, יעקב, משה ודוד המלך, יוסף הצדיק, כולם היו רועים, כי הבהמות האלה, אנחנו היינו בבהמות האלה, הם תקנו אותנו. עכשיו, ולכן רחל גם כן, רחל אמנו וכולם. אז עכשיו בני גד ובני ראובן נתנו להם הרבה מקנה, כי הם היו צדיקים גדולים, והיה להם הרבה עבודה בתיקוני נשמות. אז זה הכוונה. הם אמרו, פה שיש לנו, יש להם מלא נשמות, הנשמות שלנו זה נשמות שצריכים הרבה תיקונים, שרק הצדיק יכול לתקן אותם. יש באמת נשמות שהם צריכים להיות ליד הציון של הצדיק. ולכן הם באמת הבינו שהנשמות שלהם צריכים אפילו לא יצרל, הם צריכים את האומן, הם צריכים את הצדיק. אבל מה שרבנו ברוב הנתנותו לא רוצה להבין את זה. אין כמו הארץ, אי אפשר לוותר על הארץ בגללי. אין כמו הארץ. ואנחנו מסיימים עם זה שאין כמו ארץ ישראל. היא לא תחליף ארץ ישראל, כאילו. הוא לא תחליף. עם כל הקדושה של הצדיקים, אין כמו ארץ ישראל כפשוטו. השם יעזור שנזכה לארץ ישראל, ונזכה שבאמת יהיה נשיג את... שנתחבר לארץ ישראל, ונתחבר לקדושת ארץ ישראל. ונזכה לכל הישוע. סעקו ברור! שעקו אחר. יפה, זה שיעור עכשיו.